אי פעם שמת לב כמה פעמים יצא לך לומר מי מחר דיאטה? כמה פעמים קמת בבוקר והחלטת שאת עושה שינוי, שבא לך להרגיש פצצה עם הגוף שלך? הורדת מתוקים, ויתרת על פחמימות, נמנעת ממסעדות ונתת את ה-200% שלך. ואז נשברת. אכלת שוקולד קטן ואז גם חצי מקרר. ושאלת את עצמך, למה? מה, אני חלשה? למה אני לא מצליחה לעמוד בפיתוי? אני פה להגיד לך שאת לא אשמה. זה כי סבלת. הכנסת את הגוף למלחמה במקום לדיאטה. אני יודעת, הייתי שם, שקלתי כמעט 100 קילו. עברתי עשרות ליוויים כושלים שבסופם עליתי את כל המשקל שירדתי בחזרה עם ריבית. הייתי חסרת ביטחון ובעיקר מתוסכלת. הבנתי שאני לא רוצה לוותר על מתוקים במסעדות ונמאס לי מהלופ של הדיאטות. אז בניתי שיטה שמסגלת את ההרגלים הנכונים לשגרת היום-יום. והצלחתי לרדת מעל 20 קילו במשקל מבלי לוותר על אף מאכל. לא צריך לגור במכון והכי חשוב, לא צריך לסבול. והיום אני עוזרת לנשים ונערות לעשות את זה בעצמן. עשרות נשים בתוכנית שלי כבר השילו מהמשקל שלהן מעל 10 קילו. וגם הן בעזרת השיטה שלי לא ויתרו על מסעדות. למדו להתנהל בסופשים והן אוכלות שוקולד בכל יום. אז אם גם את רוצה להצטרף לתוכנית ולהתחתב בלי לסבול, כל מה שאת צריכה לעשות זה להשאיר לי פרטים פה למטה ואחזור אלייך עוד היום.